אנחנו משפחת גבאי מקיבוץ משמר הנגב, וגם אנחנו משתתפים בתוכנית שחר לבני מצווה. אני משתתף בתוכנית שחק כדי ללמוד את הפרשה, אבל למדתי גם יותר. יכול לקחת אותו בעצמי לכותל, לפתוח פרשת השבוע, לקרוא ולסמן וי, אבל בזכות התוכנית אנחנו מקבלים הרבה מעבר. אנחנו מאוד רוצים שהבר מצווה יהיה הרבה יותר מסתם מסיבה, שיהיה תהליך, תהליך ארוך שכולנו עוברים. אנחנו ללא ספק חילוניים, אבל זה צמתים בחיים שבהם אין שאלה, זה כמו ש... התחתנו כדת משה וישראל, ועשינו ברית לילדים ו... דווקא מהמקום הזה, שאנחנו כל כך רחוקים, ואנחנו כל כך לא קשורים לעולם, לעולם הזה, המפגש הזה עם העלייה לתורה, סביב הנושא הזה של בר מצווה, הוא חשוב. מבחינתנו זה החיבור, ואם כבר חיבור, אז לעשות אותו כמה שיותר משמעותי, ועשיר, ו... ומלא. אז אם אין את ההבניה הזאת, באים, עושים את השתי גרוש טעמים ו... ועולים לתורה. והקצת הרחבה היא באמת הזדמנות. היה מפגש של כיבוד הורים, שכאן דובר על ערכים ולמה צריך לכבד הורים. גם הילד וגם ההורים היו צריכים להכין מכתבים אחד לשני. זה היה מפגש מאוד מאוד מרגש. אנחנו יהודים וחשוב לנו להעביר את המסורת מדור לדור. החוק גם מראה לבר מצווה שהוא שייך לעם, שזה לא רק מדינה. זה שהוא יהודי, הוא נולד ככה, ולא, אנחנו לא עושים משהו מיוחד בשביל זה. רציתי שהוא יבין, כן, את המהות שלו, את הזהות שלו, שירגיש את החיבור למישהו, למשהו, ולמקום שבו הוא חי, ולארץ הזאת שהיא לא מובנת מאליה, וזו השייכות שלנו. אלה תולדות נוח, נוח, איש צדיק. תמים היה בדורותיו, את האלוהים, התהלך נוח, וילד נוח, שלושה בנים. סיימנו היום תהליך שהתחלנו לפני חודשיים. והבחירה דווקא לעשות את זה בירושלים היא בחירה שלנו, כי ירושלים היא העוצמה הכי גדולה שיש. היה מאוד מאוד מרגש ואושר גדול.